רגע נעצור את ה... תודה. ערב טוב, שלום לכולם. דוקטור אלת מזר, ארכיאולוגית, חופרת וחוקרת ירושלים והתרבות הפניקית, נפטרה בטרם עת ב-25 במאי. ערב זה, בשיתוף חברים ומוקיריה של אלת, הוא לזכרה. בטרם נתחיל, אני רק מבקש להזכיר, אנא חברו טלפונים, שימו על שקט. אני רוצה לספר לכם סיפור קצר על מקריות. לפני כחודשיים נתתי הרצאה בזום על ממצאים ארכיאולוגיים מירושלים לקהל בארצות הברית, ובין היתר שיבצתי במצגת תמונה של מדליון הזהב עם המנורה שמצא אלת באופל. אחד הנוכחים שאל אותי מהו הקוטר של המדליון, ואני מודה שלא זכרתי. ב-25 לחמישי התבקשתי לתת שוב את אותה הרצאה, וכלקח מהפעם הקודמת חיפשתי את הקוטר של המדליון. נזכרתי ברגע האחרון ולא היה לי את החוברת נגישה בבית, לא צריכתי למצוא את הקוטר, אבל מצאתי את התמונה הזו והחלטתי לשלב אותה במצגת על מנת להמחיש לצופים את גודל המדליון. באותה הזדמנות גם סיפרתי על אלת ועל כך שהמשיכה את החפירות של סבא, פרופסור בנימין מזר, שבתיוק במקום בו עצר את החפירה שלו, שם גילתה את המדליון. דקות לאחר שסיימתי את ההרצאה ואת הסיפור על אלת, קיבלתי את ההודעה המצערת שהיא נפטרה. האם זה היה מקרי שבחרתי לשלב את התמונה שלה במצגת בדיוק באותו אחר הצהריים בו נפטרה, ועוד בטרם ידעתי זאת? לאלוהים פתרונים. אביטל, טלי מזר, אחותה הגדולה של אלת, שימשה במשך שנים ארוכות כיד ימינה של אלת בחפירות בשטח, והייתה לצידה לאורך כל הדרך, תמכה וסייעה לה גם ברגעים הטובים והשמחים וגם ברגעים הקשים והעצובים. כאשר חפרנו יחד בעיר דוד, טלי הייתה נוסעת כל בוקר מביתה במושב דור של יד הכרמל ואוספת אותי בדרך ממודיעין. לא פעם אמרתי לה, טלי, איך יש לך כוח לקום כל כך מוקדם? היא הייתה יוצאת ב-4 מדור ולנהוג כל יום הלוך חזור מדור לירושלים. היא הייתה עונה לי בלי למצמץ, אני רוצה לעזור לאלת. טלי הייתה עבור אלת אחות גדולה ואמיתית, ואני מאחל באמת לכל אחד מאיתנו אחות שכזו. אני מתכבד להזמין את טלי, אביטל, לשאת דברים בשם המשפחה. אני אתחיל, בינתיים יואב יסדר. אני אנסה לסדר את המצגת. את המצגת. אז שלום לכולם, ערב טוב. ראשית דבריי, אבקש להודות בשם המשפחה, בראש וראשונה לאסף, דוקטור אסף אברהם, שהגה את רעיון ההתכנסות היום ואת הסיור בעיר דוד ובאופל לזכרה של אלת. טרח ודאג שכל המבצע העצום הזה יצא לפועל. תודה, תודה גם לעמית הררת, יד ימינו של אסף, תודה לאריאל מורלי ונעמה כרמל, ממנהלי מרכז התוכן במרכז מורשת בגין, ולמנהליה שאפשרו לנו להתכנס הערב במקום המקסים הזה. תודה לדוקטור יואב פרחי שלקח חלק בארגון, תודה לנועמים היקרים, חברים ותיקים ומשפחה, פרופסור עמיחי מזר, דוקטור גבי ברקאי, מר יצחק דבירה, גברת רות בן אריה, ולברנט שמייצג את האמבסדור קולג' שעובדים איתנו עוד מימי סבא בנימין והפך לבן משפחה. לכולם תודה, ולכל מי ששותף לערב המיוחד הזה
בשם המשפחה, תודה לכולכם. אילת היא שלי, שלנו. עדיין לא יכולה לחשוב שאני מדברת עלייך ולא אלייך. אחותי, האחת והיחידה, האהובה, החברה הטובה שלי והמיטה לעבודה משותפת במשך הרבה מאוד שנים. נתבקשתי לספר עלייך לא מהפן המקצועי. אנחנו, שלושת הילדים, נולדנו בבית של סבא בנימין וסבתא דינה ברחוב אוסישקין בירושלים, כאשר הם עברו להתגורר בדירה שקיבלו מהאוניברסיטה. את נולדת בספטמבר 1956. היינו מוקפים במשפחה אוהבת, סבתא וסבא, דודים ודודות, משפחה ציונית שמדינת ישראל והאקדמיה הייתה בראש מעייניה. בקיץ 1962 עברנו להתגורר בקריית גת, שרק הוקמה מספר שנים קודם לכן, לדירה בת שני חדרים. שם עלית לכיתה א' עד סוף כיתה ד'. גרנו בשכונה קטנה ומגניבה. התחברנו למשפחות ברחוב והיינו למשפחה אחת. נוצרו שם קשרים אמיצים שנשארו עד היום. למרות התקופה הקצרה יחסית שהתגוררנו שם, 4 שנים, נשארו לנו חוויות ילדות בלתי נשכחות. הרבה שעות רחוב עם ילדי השכונה, מעשי קונדס, ובהחלט לא הקלנו על חייה של אמא שלנו שגידלה אותנו בגפה. בקיץ 1966 חזרנו לירושלים, ואת עלית לכיתה ה'. חווינו בירושלים את מלחמת ששת הימים, ומיד בתום המלחמה נסענו כל המשפחה עם סבא לטייל במערות קומראן. בשנת 68 החל סבא לחפור למרגלות הר הבית, ואנחנו מידי קיץ בילינו את החופש בחפירות, ואת, אילתי שלי, יותר מכולם התעניינת והסתקרנת בכל הנעשה. בבית הספר לא מצאת את מקומך, ובכיתה ו' עברת לקיבוץ אלונים, לשנות אווירה. תמיד השתלבת מהר מאוד, וגם מאסת מהר במקום, מהר מאוד. בסוף השנה שבת הביתה, וחזרת ללמוד לסירוגין, בגימנסיה, בתיכון שליד האוניברסיטה, במקווה ישראל, ושוב גימנסיה. אמא לא יכלה לך, מלחמה עבודה. היית וגם נשארת מאוד דעתנית. בית הספר שימם אותך. קראו לאמא השכם והערב לשיחות. גם כל הסבריו של סבא לא עזרו. ובגיל 15 עזבת את הלימודים, הרסת את הפקלה ונסעת ללונדון ללמוד אנגלית ולטייל. אותה תקופה גם אני התגוררתי בעיירה ליד לונדון. לעתים נפגשנו וטיילנו במוזיאונים וברחובותיה של לונדון, וללא אגורה בכיסנו חרשנו את רחוב אוקספורד וקנינו מה שבא לנו, אבל רק בעיניים. התגוררת תקופה אצל קרובי משפחה, למדת אנגלית באולפן, עבדת, חסכת ונסעת לטייל בטרמפים על מסעיות לאירלנד, לבלפסט, בשיא מלחמת האזרחים, למרות התנגדותי, ולא היו אז טלפונים ניידים. לאחר שחזרת ארצה, שכרת חדר ברחביה, ואת עדיין לא בת 17. עבדת והשלמת בגרויות. לאורך השנים רכשת חברים ברחבי הארץ ובעולם שמלווים אותך עד היום. בצבא גויס לחיל ההנדסה, התחתנת זמן קצר לאחר השחרור, ובמקביל התחלת את לימודייך באוניברסיטה. בשנת 1978, בת כמעט 22, נולדה מידווה, ואת עבדת יחד עם סבא כתף אל כתף בחפירות הכותל באופל. כבר אז החלטנו, את ואני, שאם תנהלי חפירה בירושלים, נעבוד ביחד. וכל זה התממש רק ב-2005, כאשר החלה החפירה שלך בעיר דוד. חוזרת ל-1978, יחד עם מידווה התינוקת, למדת ובמקביל חפרת בעיר דוד, באכזיב וחזרה בירושלים. את יאיר הכרת בזמן הלימודים, חפרתם יחד בעיר דוד, ולאחר תקופה הקמתם משפחה. ב-1991 נולד סניר, ומיד לאחריו נולד דביר ואופיר. אחותי,
אהבתך ומסירותך ללא גבול סייג ותנאי למשפחתך ולעבודתך מושא להערצה. אילת היא שלי שלנו, גם בימים אלה, את כל כך נוכחת בכל עניין הנוגע למשפחה, לילדים, לאוניברסיטה, לקבלת החלטות לגבי אנשים, סידורים, התכתבויות. אני חושבת, איך את היית כותבת? מה את היית אומרת? איך היית מתייחסת לדבר זה או אחר? לא שתמיד הסכמתי עם הדרך שלך, אבל עדיין לוקחת אותה בחשבון. 3 שנים התכוננו לימים האלה. אמנם נלחמנו, לא ויתרנו. קראנו מחקרים, התייעצנו עם גדולי המומחים בארץ ובעולם, ואת זרמת איתנו למרות הקושי והסבל הנוראי. אבל אנחנו מכירות את ההליך הזה כל כך טוב, וידענו מה הסוף. קיווינו שנוכל לו. היו ימים שהרגשת יותר טוב, והיו טיפולים שהצליחו. והבדיקות הראו שיש שיפור, וכולנו התמלאנו תקווה, איזושהי אופטימיות שנתנה לנו כוח להמשיך. הבטחנו שלא יהיו יסורים בסוף. אפילו החתמנו את הרופא. אז מה זה עזר? לא. חזרנו לאותו מקום המוכר שבו היינו מספר פעמים בעבר, רק שאז היינו שתינו יחד. אני מרגישה שאת איתנו בימים האלה, פותחת לנו דלתות, עוזרת לי לארגן את המחשבה ואיך לבצע את כל מה שהבטחתי לך. עושה הכל ברצון ואהבה כמו תמיד, כפי שהבטחתי אקיים, בעזרת האנשים טובים שעוזרים לנו. אני זוכרת שאמרת לי שאני אפילו לא יכולה לתאר לעצמי כמה עבודה יש. ואני הרגעתי אותך שהכל יבוא על מקומו בשלום. לא כל כך האמנת לי. את צדקת. באמת לא תיארתי לעצמי את הכמות והעוצמה העצומה של העבודה שהשארת אחרייך בכל התחומים שעסקת בהם. אבל אני עדיין בטוחה שנעשה כל שניתן כמיטב יכולתנו. אילתי שלי, את לא מתארת לעצמך איזה שוק, הלם וכאב נוראי קיבלו כל המשפחה, חברים, עמיתים לעבודה וסתם אנשים מן היישוב שהכירו אותך כששמעו על לכתך. אף אחד לא היה מוכן לזה. הדבקות והקנאות בסודיות על מחלתך ועל כך שהשבעת אותנו שדבר לא יצא מהחדר כדברייך. ואנחנו קיבדנו את בקשתך לאורך כל התקופה, קרוב 3 שנים. מאוד קשה. כמובן שביום הדין הפלנו את התיק על זה עלייך. מה חשבת שתצאי מזה בידיים נקיות? אילתי שלי, אני כל כך גאה בך. הצלחת ללמוד, לעבוד, לחקור ולכתוב ארכיאולוגיה שקרובה כל כך לליבנו. המשכת את סבא, מה שכל כך היה אהוב עלייך. הגעת להישגים אדירים במחקר, בכתיבת ספרים, קבעת עובדות חשובות בבירתנו ירושלים, וקשרת אותה לעד כבירתנו הנצחית. ידעת להילחם על דברים שהאמנת בהם ללא חת והצלחת, והכי חשוב, הקמת משפחה לתפארת, ותמיד טען שהמשפחה מעל הכל. ועל כל אלה, אני מגישה לך את פרס ישראל שלנו, לתפארת משפחתנו ומדינתנו. אחותי האהובה, חברתי הטובה, לא יכולה לחשוב מה אעשה בלעדייך. עם מי אחלוק חוויות, עם מי אשוחח ואצחק על כל הדברים שרק את ואני הבנו על מה מדובר. הפעם זה ממש קשה. אבא, אדי ואימא, תמיד היינו יחד. ועכשיו הלכת לי גם את. אבל אנחנו משפחה מאוחדת. תמיד אחד בשביל השני, כך היינו וכך נשאר עם הדור הבא. צר לי עלייך אחותי, אוהבת ומחבקת אותך תמיד. אחותך. אני מבקש לשלב את דבריי הבאים, קטעים מתוך ההספד לאילת, אשר כתבה דוקטור אורית פלג ברקת, תלמידה וקולגה של אילת במכון לארכיאולוגיה, למועצת הפקולטה באוניברסיטה העברית.
אלת הייתה שנים ארוכות עמיתת מחקר במכון לארכיאולוגיה באוניברסיטה העברית, וניהלה מטעם המכון חפירות בבית הקברות הפניקי באכזיב, בעיר דוד ובאופל בירושלים, וכן עסקה בפרסום חפירות הענק של סבא, פרופסור בנימין מזר, זיכרונו לברכה, נשיא האוניברסיטה העברית וממייסדי הארכיאולוגיה הישראלית, למרגלות הכותל הדרומי של הר הבית. את עבודת המוסמך כתבה אלת במכון לארכיאולוגיה באוניברסיטה העברית על האופל בימי בית ראשון, ואת הדוקטורט כתבה אודות התרבות הפניקית. ואף ניהלה חפירות בבית הקברות הצפוני באכזיב, שהתפרסמו בשלושה כרכים. ואלו תרומה חשובה להבנת נוהגי הקבורה הפניקים, פולחן המתים והתרבות החומרית הפניקית בחוף הצפוני של ארץ ישראל. אולם רוב פעילותה של הארכיאולוגית של אלת בעשורים האחרונים התרכזה בירושלים. אלת פרסמה עם סבא בנימין מזר את הקרח הראשון של דוח החפירות שערך בשטח האופל של ירושלים הקדומה, מדרום לכותל הדרומי וממערב לחלקו הדרומי של הכותל המערבי של הר הבית. קרח זה התמקד בממצאים מתקופת הברזל וכלל גם את אוצות החפירות שניהלה אלת בשנים 86-88 בחלק הדרום-מזרחי של האופל, בהן חשפה שרידי חומה ובית שער, אותם תיארכה לימי שלמה. לאחר פטירתו של סבא בשנת 95, החלה אלת במיזם ארוך ומורכב של פרסום ממצאי חפירותיו באופל, ועד כה פרסמה ארבעה כרכים נוספים העוסקים בשרידים והממצאים המתוארכים למנימי הורדוס ועד לתקופה הביזנטית. בכרכים אלו התבררה תמונה אודות האיתור האדריכלי של מתחם הר הבית והאזורים הסמוכים לו בשלהי ימי הבית השני, הוצגו ממצאים הקשורים בלגיון העשירי באזור זה, והועלתה הצעה למקם כאן את מחנה הלגיון עם הקמתה של ליליה קפיטולינה בידי הקיסר אדריאנוס. וכן הוצגה תמונה מרתקת אודות שכונת מגורים צפופה שהתקיימה במקום בתקופה הביזנטית. במקביל לעבודה על פרסום חפירות הכותל הדרומי, חזרה אלת בשנת 2005 לעבודת שטח וניהלה מספר חפירות בעיר דוד ובאופל, האחרונה שבהן בשנת 2018. בעיר דוד חשפה אלת מבנה מרשים, אותו הציע לזהות עם ארמון דוד המלך, וכן הציעה כי הצליחה לתאריך קטע מהחומה המזרחית של עיר דוד לימי נחמיה. בחפירותיה באופל שבה לאזור השער, אותו תיארכה לימי שלמה, וחשפה קטעים נוספים מן הביצור ומבנים סמוכים. בין הממצאים החשובים שחשפה היה שבר לוח טין ועליו כתובת באקדית מתקופת הברונזה המאוחרת, כתובת כנענית על פיטס מהמאה העשירית, תביעות החותם הרבות על בולות מעיר דוד ומן האופל, ובהן זו נושאת את שמו של המלך חזקיהו, ואחת הנושאת את השם ישעיה, אולי הנביא, וכן מדליון זהב, המותר במנורת שבעת קנים וסמלים יהודיים שנמצא כחלק ממטמון שהוטמן בעת הכיבוש הפרסי של ירושלים באחד הבתים הביזנטיים באופל. חפירותיה של אלת בעיר דוד ובאופל התפרסמו עד כה בשלושה כרכים עבים ומרשימים. וכרכים נוספים היו בהכנה בעת פטירתה. מחקר נוסף שערכה ביחד עם שלושה חוקרים צעירים, יפתח, פרץ ויונתן שכאן איתנו, הוקדש לתיעוד מקיף של חומות הר הבית, והוא התפרסם בקרח כפול. לצד אלה פרסמה אלת מספר מונוגרפיות פופולריות, כדוגמת המדריך השלם לחפירות הר הבית, ספרון על מנזר הבתולות באופל, וכן פרסמה מאמרים רבים בכתבי עת מדעיים. ספרה האחרון יצא לאור זה עתה. במחקריה ופרסומיה השכילה אלת לשתף פעולה עם חוקרים רבים ואף נתנה במה לעתים קרובות ראשונה לסטודנטים צעירים שעבדו תחתיה כחלק מצוות החפירות או צוות פרסום החפירה, ועל כך היא ראויה לכל שבח. ההספק האקדמי של אלת הוא ללא ספק מרשים ביותר ואף יוצא דופן. אני לא מכיר אף ארכיאולוג או ארכיאולוגית שחפר עד היום בירושלים עם כזה הספק של פרסומים. בהזדמנות זו אני אומר שמי שמעוניין מהפרסומים, אפשר לצלם את המסך, שתזכרו את הטלפון ואת המייל של טלי, ומי שרוצה לאשר את הספרייה שלו בספרים של אלת, אז מוזמן ליצור קשר. אוסיף ואומר שמהיכרות אישית שלי עם אלת, היא הייתה חוקרת חרוצה ומסורה מעין כמוה. מרגע שקיבלה רישיון חפירה, לא פספסה אף יום עבודה בשטח, ולא משנה מה היה מזג האוויר, לרבות חורפים קשים בירושלים. לחפור בירושלים זה מאתגר ולא פשוט כלל, ובעיר דוד קשה כפליים.
אין מדובר בתל מבודד האישה בארץ, אלא במרכזה של עיר צפופה וחיה, המוסר רגישויות וצרכים שונים. יש צורך באין ספור אישורים מגורמים רבים ויכולת עמידה באתגרים ולחצים אינסופיים. אילת הצליחה לנצח על הכל, גם בעזרתו הרבה של בוקי בועז, ששימש כמנהל הלוגיסטי בחפירות. ולא נשברה אילת, לא נשברה מכל אתגר חדש שצץ חדשות לבקרים. גם הבניין הזה למשל שעמד והיינו צריכים לחפור מסביבו ולא נתנו לנו להוריד אותו, אילת לא נשברה עד שהשיגה את מבוקשה, וגם הבניין הזה ירד. והנה התמונה של השטח אחרי הבניין. לאילת גם היה חשוב להכיר כל מילימטר בשטח בו חפרה, והיא לא חששה להיכנס למקומות קשים ומאתגרים, פה תעלה בתוך עיר דוד למטה למטה, או לעבוד פיזית בשטח לצד פועלים. לעתים רחוקות היא הייתה מבקשת להניח את הראש לכמה רגעים בשביל לאגור כוחות. זה לא מבוים, תמונה אמיתית, אבל הרוב הייתה ערנית וחדה. ככה. בשלהי שנות ה-60 נתמכו חפירותיו של פרופסור בנימין מזר, בין היתר בידי משלחת אמריקאית מהאמבסדור קולג' באוקלאומה. בשנת 2006 הצטרפה לחפירות של אילת בעיר דוד משלחת של סטודנטים צעירים מארמסטרונג קולג' שבאוקלאומה, שהינו מעין המשך של הקולג' שתמך בחפירות בנימין מזר. החל משנה זו ואילך שלח הקולג' סטודנטים שהצטרפו לחפירותיה של אילת בעיר דוד ובאופל בכל עונה. התמיכה של הקולג' בחפירות של אילת הגיעה לשיאה כאשר הקולג' מימן באופן מלא את עונת החפירות ב-2018. ברנט נחטגל, שיושב איתנו כאן, היה אחד הסטודנטים הצעירים שהצטרפו לחפירה בעיר דוד ב-2006. ברנט, forgive me for this picture, please. הוא שובץ לעבוד בשטח שאני ניהלתי ורדיתי בו ביד קשה. ברנט השתתף בכל החפירות של אילת מאז והפך עם השנים לארכיאולוג מיומן. ברנט התקדם להיות נציג הקולג' בארץ, והחל בשנת 2016 הוא מתגורר בירושלים עם משפחתו. אני מתכבד להזמין את ברנט לספר על הקשר המיוחד בין 50 השנים בין משפחת מזר והקולג'. ברנט יישא דבריו באנגלית. אז a little skinnier back then. Good evening. Eilat Mazar once said that history was the soul of the nation, and as this is the case, the passionate lifelong archaeological work of Eilat in Jerusalem strengthened the soul of the modern state of Israel. But why would a college in the United States care so much for Jerusalem as well? Herbert W. Armstrong College, where I was a student back when that other photo was taken, and now where I teach, has a special connection with Eilat that actually goes back over 50 years to the time period of Benjamin Mazar and our college namesake Herbert W. Armstrong. And it's this history that I was asked to speak on for the next few minutes. Mr. Armstrong was the founder of Ambassador College, based in Pasadena, California. He loved Jerusalem, and he recognized its importance, its history, and how important it was to Israel and also humanity. So in 1968, he heard of the massive excavations that began just south of the southern wall of the Temple Mount under Professor Benjamin Mazar. And he immediately asked to see if Ambassador College could participate, could help out in some way. Now, originally, Benjamin Mazar was a little bit hesitant to accept a Christian-based college to help out in these excavations in Jerusalem. However, after meeting Mr. Armstrong, along with some encouragement from Benjamin Mazar's wife, they accepted the partnership. So on December 1st, right back here. Where do I play? Yeah, where do I point it at? It's going on here, but not on there. I'm just going to go back to the start. Anyway, I'll keep on going if you want to just go back up. In 1968,
They met at the residence of Zelman Shazar to arrange this partnership with Hebrew University. This was, and it was in Israeli fashion. It was signed with a handshake. And soon thereafter, Hebrew University. Just look at the screen over here. Okay. Okay. Hebrew University and Ambassador College joined a 50-50 partnership for the excavations for 10 years. And so for 10 years, Mr. Armstrong sent hundreds of students over each summer to dig. That's fine. And Ambassador College became the largest financial donor to the big dig for the 10 years that it was in process. Moshe Kold said at the time that he wanted to establish an iron bridge with Ambassador College that could never be broken. And this is something we have tried to live up to in the years that have passed. Immediately, as I said, he sent students over to help in that big dig. After 1978, when that excavation ended, then Mr. Armstrong, there's some students. Mr. Armstrong actually sent students to work on Yigal Shiloh's excavation in the city of David. And they continued there till I think it was 1985. Off the dig, Mr. Armstrong developed a close relationship also with some of Israel's leaders. He met with most of the prime ministers and presidents from the 1968 onwards till his death in 1986. Here he is with Mr. Menachem Begin. And he was also very close friends with Teddy Kollek, the longtime mayor of Jerusalem. He actually funded part of the Liberty Bell Park, Gan HaPa'amon, just really close to here. The northern playground, children's playground, was funded by Mr. Armstrong. And then if you have gone to the farmer's market in the German colony off Emek Rephaim, that takes place on Herbert W. Armstrong Square. You'll see this plaque right there. He actually funded the ICCY for 10 years. This is the International Cultural Center for Youth. Now it goes by the name of Bet Yehudit. So he did some work off the dig as well. Professor Benjamin Mazar then said that Herbert W. Armstrong's name would always be attached to this most important undertaking carried out in Jerusalem, referring to his excavations. And this is something that we have tried to live up to. Sorry. When Mr. Armstrong died in 1986, the successors of his work chose not to continue after the tradition that he started. They did not want to continue with working in Jerusalem. And Mr. Gerald Flurry, he decided that he wanted to continue in that tradition. And so he broke away from the successors' work of Mr. Armstrong. And in 2001, he established Herbert W. Armstrong College. So while we're still called the Ambassadors, we don't go by that name today, but we like it, so it's fine. This is a photo taken a couple of years ago with Elat and Mr. Flurry. In 2005, Mr. Flurry heard of Elat's discovery of King David's palace. The year after is when we joined the dig as sending student volunteers to help. And this next shot is of the City of David team from 2007 and 8. You can see handsome Yoav right there on the front with his beanie on, Tali to my left, Dr. Mazar to my right, and you see Rayut at the back there in the middle to the right. She's going to be speaking later on as well. Five of the fresh-faced young people, they're from the college in the United States. So since 2006, we've participated in all of Dr. Mazar's excavations, sending student volunteers. So the City of David and then on the Ofel, and we haven't looked back since. We also have produced the videos that you might have seen of her discoveries, the menorah medallion, the Isaiah seal impression and such, on the Key to David City, Eilat's blog as well. Through the help of Eilat, we were also able to transfer some of these archaeological remains, some of the most important ones, back to Oklahoma for archaeological exhibits, and they were housed in Armstrong Auditorium. This is the auditorium on our campus in Edmond, Oklahoma. These exhibits included the seal impressions of Jeuchal, and Gedaliah. And then in 2018 to 19, we were the first to combine the Hezekiah seal impression, also that of Isaiah, in a single exhibit, and bringing this remarkable prophet-king combination back to life for many in America. 2018 would also prove to be the final excavation of Dr. Eilat Mazar, and
Believe it or not, Dr. Mazar was really struggling to find funding for this excavation back in 2018. And at that time, Mr. Gerald Flory, the Chancellor of the College, decided to deepen our partnership and fund the entire excavation, as well as sending student volunteers. And looking back now, we consider it our absolute honor and privilege to have been able to provide the resources to make her last excavation possible. So from 2006 and going back to 1968, we couldn't have imagined how close the relationship has come. The Iron Bridge that Moshe Cole said was going to be the hallmark of this partnership continues to this day. We consider each other family, the sons, and Tali and Midva. And naturally, of course, we have been deeply impressed by Dr. Mazar and her with the way that she digs. As a scientist, in the truest sense of the word, Eilat sought to uncover ancient remains that existed in Jerusalem and then let those remains speak. And always that meant consulting the best written source that we have for this time period, that being the Bible. She told me back in 2018 that while we didn't excavate to prove biblical history, it is proven by our work. By revealing the history of Jerusalem, what it revealed proved the history of the Jewish people in Israel is the true history. With the language, the monumentality, with the scripture of the Bible, it is true. Letting the stone speak, as she said, was that fire in her bones. It was her driving passion in life. And personally, over the past 15 years, I've been blessed to work very closely with her. She is the hardest worker I've ever seen in my life. And there's no comparison, at least to people I've seen up close. In my last conversation with her a few months ago, through her labored breath, she was still talking about the need to do more to reveal the history of Jerusalem. And she was also, in typical Eilat fashion, hounding me for a bit of work that I hadn't given to her yet. She literally never stopped working. For all of us at Herbert W. Armstrong College, and on behalf of Mr. Gerald Flory, the Chancellor of the College, we'll always treasure our relationship with her and her discoveries, as well as the opportunity to uphold Mr. Armstrong's legacy in Jerusalem as well. And in honor of Dr. Mazar, we will always strive to continue in the Mazar family tradition of boldly using the Bible as a guide in understanding Jerusalem's history. And as such, we count ourselves blessed to contribute to the soul of the people of Israel.